הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע. המלאך הגואל אותי, הנערים להיקרא בהם והיא
ידעת לי מבטן אמי, תרת לי להושיע עמי, נתת לי לשון לימודים שכולם לך יהומודים. ידעת לי ותד המשיכה כל יחיד ויחידה, יפתרו תעלומה בכל חידה. בבוא הזמן באחרית הימים יתגלה אדון חי העולמים. נביא ליהודים ולאומים ישעיה בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה יהיה לעילוי נשמת הוריי היקרים, ולעילוי נשמת הרב חיים יעקב בן חממה מנוחתם עדן, ולהצלחת כלל ישראל לשוב בתשובה שלמה. וזה הדבר אשר תעשה להם לקדש אותם לכהן לי, לקח פר אחד בן בקר ואלים שניים תמימים. אמרו חכמים זכרונם לברכה, וזה הדבר אשר תעשה להם לקדש אותם לכהן לי, וזה הדבר, זה שאמר הכתוב בהושע י"ד, קחו עמכם דברים. לפי שישראל אומרים ריבון העולם, הנשיאים חוטאים ומביאים קורבן ומתכפר להם. משיח חוטא ומביא קורבן ומתכפר לו. אנו אין לנו קורבן, אומר להם. ואם כל עדת ישראל ישגו, אומרים לו, עניים אנו ואין לנו להביא קורבנות. אומר להם, דברים אני מבקש, שנאמר קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני. ואני מוחל לכם על כל עוונותיכם. ואין דברים אלא דברי תורה, שנאמר אלה הדברים אשר דיבר משה. אומרים לו, אין אנו יודעים. אומר להם, בכו והתפללו לפניי ואני מקבל. אבותיכם כשנשתעבדו במצרים, לא בתפילה פדיתי אותם?
שנאמר ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו אל השם. בימי יהושע, לא בתפילה עשיתי להם ניסים? בימי השופטים, בבכייה שמעתי צעקתם, שנאמר ויהי כי זעקו בני ישראל אל השם. בימי שמואל, לא בתפילה שמעתי להם, שנאמר ויזעק שמואל אל אדוני בעד ישראל ויענהו אדוני. וכן אנשי ירושלים, אף על פי שכעיסוני בשביל שבחו לפניי, רחמתי עליהם. שנאמר כי כה אמר השם רונו ליעקב שמחה, ואחר כך כתוב בבכי יבואו ובתחנונים. הווה, אני מבקש מכם לא זבחים ולא קורבנות, אל הדברים, שנאמר קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני. לכך אמר דוד, ארחץ בניקיון כפיי, אינו אומר להקריב לך, אלא לשמוע בכל תודה. שאני מודה לך על דברי תורה. יש להתבונן ומן הפליאהו. ישראל יודעים שכהן משיח מביא פר ומתכפר לו, נשיא מביא שעיר ומתכפר לו. באותה פרשה קודם להם כתוב אם כל עדת ישראל ישגו, אז הם טוענים טענה, אבל לנו אין קורבן. משיב להם הקדוש ברוך הוא פסוק, אז הם עונים לו, עניים אנחנו. מה התשובה הזאת? קורבן אחד של פר אחד אין בידי כל ישראל להביא, הלא אין ציבור עני והם יכולים להביא קורבן, אלא ודאי מדובר בעניות רוחנית, עניים בדעת, עניים במעשים טובים. כמו שמצינו שאומר להם הקדוש ברוך הוא, קחו לכם דברי תורה. מה הם משיבים? אין לנו יודעים. אנחנו לומדים מפה את רוממות התפילה לאין שיעור. שאם ישראל עומדים במצב שפל כזה, עניים בדעת ובמעשים טובים, אומר להם הקדוש ברוך הוא, בכו והתפללו לפניי ואני מקבל. ומעמידים את תפילתם בשווה עם תפילת יהושע ועם תפילת שמואל הנביא, שהרי הקדוש ברוך הוא מביא ראיה מהם. הוא אומר, אני לא עניתי לשמואל, אני לא עניתי ליהושע, אני לא עניתי לאנשי ירושלים. זאת אומרת, משווה הקדוש ברוך הוא את תפילתנו אנו בדורנו זה, ממש לדורות הראשונים. ולא עוד אלא אפילו בשעה שמכעיסים לפני הקדוש ברוך הוא תפילתם נשמעת. כמו שכתוב באנשי ירושלים, אף על פי שכעיסוני, בשביל שבחו לפניי ריחמתי עליהם. מפה רואים כמה גדול כוח התפילה, שנאמר קחו עמכם דברים. והנביא מסיים שם ואומר, אמרו אליו, כל תישא עוון ונשלמה פרים שפתנו. רש"י מפרש, כל תישא עוון, כל עוונותינו סלח ונשלמה פרים. אלה הפרים שהיה לנו להקריב לפניך ואין לנו אפשרות, אז נשלם אותם בריצוי דברי שפתנו. זאת אומרת, אנחנו במקום להביא פרים, אתה תקבל את שיח שפתותינו ותסלח לנו על כל עוונותינו. נו, ואם תאמר שתפילת רבים זה שונה, תפילה של ציבור שלם, עם שלם מתפללים, זה שונה מתפילת יחיד. מצינו גם בתפילת יחיד, כמו שכתוב, נפש כי תקריב קורבן מנחה לאדוני. כתוב כי לא בזה ולא שיקץ
עינות עני. בנוהג שבעולם שני בני אדם נכנסו אצל דיין, אחד עני ואחד עשיר. אצל מי הדיין הופך את פניו? לא אצל העשיר. אבל פה כתוב ולא הסתיר פניו ממנו, ובשבועו אליו שומע. אז הקדוש ברוך הוא לא בזה ולא שיקץ עינות עני. רבי חגי גזר תענית, לא יגשמים, בצורת, ירד מטר. אמר לא משום שאני כדאי, אלא משום שכתוב כי לא בזה ולא שיקץ עינות עני. וכשם שלא בזה תפילתו, כך לא בזה את קורבנו, שנאמר נפש כי תקריב. נשאלת השאלה לכאורה, למה לבזות את התפילה? האם יש אצל הקדוש ברוך הוא איפה ואיפה בין עשיר לעני, שצריך להגיד לנו פסוק מפורש שהקדוש ברוך הוא לא מבזה את תפילתו של העני? ואם על הקורבן עוד אפשר היה לחשוב שקורבן עשיר הוא יותר נכבד בערכו ותפארתו, שמשום כך צריכה תורה הקדושה להודיע שלא כן הוא, וזה לא כך, אבל תפילות הרי אין בהן שום הבדל בין עני לעשיר. מה מודיע אותנו הכתוב בזה? תפילה זה כל אחד מה שיש בליבו ומתפלל. ההכרח לומר כי בעני בדעת מדבר הפסוק, לא בעני שאין לו כסף, בעני שהוא עני בדעת. אני בדעתו, אני במעשיו. אדם כזה גם התפילה שלו יבשה, אין בה רוח חיים, ובכל זאת תפילתו מתקבלת. גם על אדם כזה ועל גם תפילה כזו נאמר ובשבועו אליו שומע. וגם הכתוב השני מעיד כן, כי לא בזה ולא שיקץ עינות עני, הרי מדובר בעני בדעת. אבל יש תנאי גדול כאן. בכו והתפללו לפניי. בחייה היא באה ממעמקי הלב, זה לא משהו מעושה. זה לא אמירת שפתיים בלבד. בשביל שאדם יתרגש ויבוא לידי בכי, צריך להיות אמיתי. בכו והתפללו לפניי. כמו שאמרו זיכרונם ברכה בגמרא בברכות כ"ח, כשאתם מתפללים, דעו לפני מי אתם עומדים. אדם מתפלל, אתה לא עומד מול קיר. אתה עומד מול לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כשאדם עומד להתפלל ורוצה לפתוח את פיו, הוא צריך לדעת כמה הוא שפל, כמה הוא לא נחשב. עד שגם את הפה לא יוכל לפתוח. גם שפתיו סגורים על מסגר. לא ינודו אפילו זיז כלשהו. רק אדוני שפתי תפתח, אז אוכל ופי יגיד תהילתך. אם אתה לא תפתח את פי, איך אני יכול בכלל להתפלל? מי אני בכלל שאוכל לעמוד מולך? אנשים שרואים, אנשים חשובים, מאבדים את העשתונות. יש כאלה מגמגמים, יש כאלה נעלמים דום. זה מבני אדם בשר ודם. אז לפני מלך מלכי המלכים, שכל מלכי העליון, שגובהם 75 מיליון קילומטר, והם עומדים בחיל ורעדה, ברטט ובזיעה לפני הקדוש ברוך הוא, ואנחנו בקושי 1.70 מטר עפר, ואין לנו שום בעיה לדבר חופשי, ישר מתחילים, נו נו, נו, קדיש, נו, מייצים חזן, יאללה, קדימה. ובולעים את המילים,
ואם אפשר לאכול את הסידור על הדרך, גם כן היו אוכלים. ומה נפלא הדבר, אם המהלל מבקש מהמהולל שיפתח לו את פיו להללו, הרי זה דבר נפלא, כיוון שאין לו כוח בעצמו אפילו לפתוח את פיו, ואין שום בריאה בעולם שיכולה לתן לו כוח זה, כי הכל בידו של המהולל, ובידו הכל. יש לך תהילה גדולה מזו? ואומנם רק תהילה כזו יכול הנברא להלל לבוראו, שהוא אומר, נברא אני. זאת אומרת, איזה פחד פחדים היה לאדם? אם היה צריך לבוא לפני שופט בשר ודם, השופט היה אומר לו, כן, מה יש לך לטעון לזכותך? והיה אומר לו, למה אתה לא מדבר? אומר לו, מה זה? תפתח לי את הפה, אני לא יכול לדבר. אם המפתחות היו אצל השופט, אתם יודעים איזה פחד היה צריך להיות לבן אדם אצלה כשהוא עומד מול שופט כזה? שהוא אפילו לא יכול לדבר אם הוא לא יפתח לו את הפה. נו, ובן אדם כזה עומד לפני הקדוש ברוך הוא, כל החיים שלו זה ממנו. כל מה שיש לו זה ממנו. גם הדיבור זה ממנו. והוא מבקש, ככה תקנו לנו חכמים בתפילה, לבקש, השם שפתי תפתח, שאנחנו מודים שאנחנו כאלה שפלים ותלויים בו, בכל רגע נתון, שאנחנו לא יכולים אפילו לדבר בלי רשותו, הרי אם הוא רוצה הוא עושה אדם אילם, ברגע. אז מבקשים ממנו, השם שפתי תפתח. בשביל מה? ופי יגיד תהילתך. ואפילו ברכה ראשונה שזה שבח בהלל הקדוש ברוך הוא, לא מצליחים לתפוס ראש. וכבר נמצאים במודים, שים שלום, עושה שלום במרומיו. איפה מה שאמרת? אמרת למה תפתח את שפתיי? בשביל שאני אגיד תהילתך. ברוך אתה השם, אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל העליון. נו, תתחיל לשבח, תגיד להלל, תכוון, תבין מה אתה אומר. שום דבר, הוא כבר בעושה שלום. וזה אחרי שהוא ביקש, השם שפתי תפתח. אכן, מצד שני, כל בעל לב יחרד וישתומם על עצמו, שאם הוא מבקש בתפילה, השם שפתי תפתח. ובלעדי השם הוא כאילם לא יפתח פיו. אז למה הוא לא מבקש רשות כל היום, כשהוא עוסק בדברי שיחה ופוער את פיו לבלי חוק? למה הוא לא מבקש מהקדוש ברוך הוא גם כן שיפתח את פיו? למה שם הוא מדבר חופשי ואומר הפה שלי ברשותי? לשון מדברת גדולות. למה שם הוא לא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיפתח את פיו? וכבר מובא בספרי מוסר שכשאדם עומד בתפילה ואומר השם שפתי תפתח, מתקבצים כל המלאכים וצוחקים עליו ואומרים, כל היום לא פסק פיו מלדבר דברים בטלים, ועכשיו כשהוא עומד להתפלל אינו יכול כבר לפתוח את פיו. אוי לא אותה בושה, אוי לא אותה כלימה. כשעומד לפני הקדוש ברוך הוא, מבין
שאלמלא הקדוש ברוך הוא פותח את פיו, הוא לא יכול לדבר. אבל כל היום מדבר נגד השם, נגד רצון השם. מה שאסור לדבר, מדבר בלי שום בקשת רשות. דוגמה נוספת. ולא אותי קראת יעקב כי יגעת בי ישראל. ולא אותי קראת יעקב, למה? למה? כי יגעת בי ישראל. דווקא כשאתם מגיעים לבית הכנסת, למצוות, שם אתם עייפים. כולם מנמנמים. כל היום עומד בשוק צועק, 10 בלירה, בואו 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 בואו, יאללה, צועק צועק צועק, מגיע לתפילה, חורב. איך אני יודע שלא אותי קראת יעקב? כי אני רואה שיגעת מתי? דווקא בי. כשאתה מגיע למצוות שלי, אתה נהיה עייף. בוא תלמד שיעור. גמור, גמור, אין מצב. לא יכול ללמוד. לא יודע מה עבר על היום. מי אמר שעבר עליך היום? אתה בחרת בזה. מי אמר לך לצעוק בשוק? אתה צעקת. מי אמר לך לפתוח את הפה? ביקשת רשות? לא. רק אתה מגיע על מה שאתה צריך לעשות כלפי הבורא, שם אתה נתקע. שם אתה מוגבל, שם אתה מסכן, שם אתה עני, שם אין לך כסף לקורבן, אין לך לתת צדקה, אין לך כלום, אתה גורנישט מתגורנישט. אבל מעבר לזה, אתה מה זה יכול להפוך עולמות, אתה יודע מי אני? אתה יודע מי אני? אתה יודע מה אני עשיתי בחיים שלי? שב, אני אספר לך. יש לו זמן, ספר והכל. לך ספר את זה לקדוש ברוך הוא ליד היכל, פתח את היכל ותרשים את הקדוש ברוך הוא, לך ספר לו, לך, נראה אותך. מלאכים צוחקים עליו, מתקבצים, יש להם שעת נחת. כשרואים את החבר'ה באים לבית כנסת, מתקבצים. המלאכים מסתלבט עלינו. תראה, אלה מבקשים רשות. השם שפתי תפתח. ראית איך הוא צחק בחוץ? עכשיו מבקש, השם שפתי תפתח. בחוץ כילל, דיבר לשון הרע, אמר מה שהוא רוצה בלי הפסקה. הוא עוד נכנס עם הפלאפון מבפנים, הוא עוד ממשיך את השיחה, כבר התחילו להתפלל, הוא מסיים. רגע, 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 רגע. כן, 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 כן. הוא אומר, טוב, אני חייב להתפלל. והוא אומר, השם שפתי תפתח. אופי, יגיד תהילתך. איזה מחריד. נחזור לענייננו, הנה עומד הנברא הזה, לא יכול לפתוח את פיו ומבקש מהבורא שיפתח לו. בסוף הוא מתחיל, ברוך אתה השם. והוא מדבר לקדוש ברוך הוא כאילו מולו, לפניו, ברוך אתה, ברוך אתה. הוא מדבר עם הקדוש, הוא מבין שהקדוש ברוך הוא לפניו. והוא מדבר איתו, ברוך אתה השם. כאשר ידבר איש עם רעהו. ולמה זה הלשון ככה לדבר אל הקדוש ברוך הוא בנוכח? למה לא בנסתר? כי כך רוצה הבורא יתברך. כמו שכתוב במשלי, רעך ורע אביך אל תעזוב. רש"י אומר, רעך ורע אביך, הקדוש ברוך הוא נקרא רע לישראל, והוא רע אביך, שחיבב את אבותיך, באים אין זה נפלא. כל כך אוהב אותנו הקדוש ברוך הוא שאומר, דבר איתי בנוכח. ברוך אתה, דבר איתי בנוכח. אנחנו מדברים כלפי אדם מכובד, בלשון נסתר, כבודו, כבודו יושב, כבודו יאכל, כבודו יאמר, בלשון שלישי. הקדוש ברוך הוא אומר איתי, תדברו ישר, ברוך אתה. אני רע, רע שלך, רע של אביך, דבר. אחרי זה הוא ממשיך ואומר, אלוקינו ואלוקי אבותינו.
והנה כשהתבונן האדם שאותו העולם, כל הבריאה כולה שהיא הייתה כוונת הבורא התברך, בשביל אבותינו, אבות של כלל ישראל, אותו העולם בעצמו מקיים ומחזיק הבורא גם בעדנו. כל העולם הזה שנברא בשביל אבותינו, אלמלא אברהם, לא היה נברא העולם. אלה תולדות השמיים והארץ בהיבראם, אל תקרא בהיבראם, אלא באברהם. כל תולדות השמיים והארץ נבראו בזכות אברהם. אז כל העולם נברא בשביל אבותינו הקדושים, ולא רק בשבילם, אלא גם בעדנו. והקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו קורת רוח, כמו שהוא רצה מהם. שיהיה לו לריח ניחוח. שנעשה לפניו נחת רוח, כמו אבות הקדושים. ומה נפלא הדבר? אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אנחנו מתפללים ועובדים את הבורא הזה שעבדו אותו והכירו אותו אבותינו הקדושים. ומה נורא מראה אם יתאר אדם שעומדו לפני בורא עולם, אותו בורא עולם שעמד לפניו אברהם, יצחק ויעקב אבותינו, מדבר איתו כאשר דיבר איתם. אנחנו עומדים באותו מצב שאבותינו הקדושים דיברו עם הקדוש ברוך הוא. והוא שמע את תפילתם וענה להם. וגם לנו הוא אומר, דבר איתי, דבר אבל, קחו עמכם דברים, דברו איתי, ברוך אתה, בנוכח, אבל מהלב, בכו, והתפללו לפניי. אם כן, הרי זו תביעה גדולה ונוראה, שידע אדם את חובתו בדור היתום הזה שעומד בו. יתפרקו כל חוליותיו כשהוא יזכור את כל גדולי עולם, כל שנות דור ודור שמסרו את נפשם ואת מאודם עבור זיכרונו של הקדוש ברוך הוא. לפניו יכרעו ויפולו, ולכבוד שמו יקריתנו, ויקבלו עליהם עול מלכותו יתברך. אם כן ישאל לנפשו, הלא גם אני עומד לפני הבורא הזה שעמדו אבותיי לפניו, אני עומד לפניו ומדבר אליו, אליו אני מתפלל והוא שומע את קולי. כמה שיעמיק אדם להתבונן במראה הזה, יתקרב יותר להכיר את המרחק הנורא שהוא יתרחק מאלוקים. ואז הוא יגיע למצב של לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. אם הוא יגיע לשברון לב, הוא יתקרב לקדוש ברוך הוא. כי הוא יראה את המרחק שהוא התרחק ולא הרגיש כמה הוא קרוב. הוא לא שם, הוא פה. שכינה מצויה לידך. דבר. ביקשת רשות שהוא יפתח לך את השפתיים. פתח. דבר. אבל מהלב, תבכה, תתפלל לפניו, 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 זה שתרגיש שהוא לפניך, שאתה אומר לו ברוך אתה, הנה הוא. ואז ולא הסתיר פניו ממנו, ובשבעו אליו שומע הקדוש ברוך. כך אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, איני מבקש מכם לא זבחים ולא קורבן, אלא קחו עמכם דברים. בכו והתפללו לפניי וידעתם, כי רק באבותיך חשק אדוני לאהבה אותם, ויבחר בזרעם אחריהם בכם. הקדוש ברוך הוא בחר בנו. וזה אלוהינו ואלוהי אבותינו הקטן. הקטן
לא יכול להיכנס לפלטין של מלך. ילד קטן רוצה להיכנס לפלטין של מלך, הוא לא יכול להיכנס. אבל אם הוא אוחז בכנף בגדו של אביו, הוא נכנס. לכן אנחנו אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, אנחנו מחזיקים בבגדים שלהם ונכנסים להיכל התפילה. בלי אבות הקדושים אנחנו לא יכולים להיכנס. הם סללו לנו את הדרך, הם נתנו לנו VIP. בזכותם אנחנו יכולים להיכנס. אז הם כבר מכניסים אותנו. דבר. דבר לפני הקדוש ברוך הוא. אנשים מחפשים ישועות, סגולות, צדיקים, כל מיני דברים. דבר עם הקדוש ברוך הוא, דבר, דבר, גם יחיד. אם אתה מדבר באמת קרוב השם לכל קוראו, לכל אשר יקראו באמת. אבל שיהיה באמת. אם הקריאה היא באמת, הוא שומע. זה לא אומר שהוא יענה לך על הרגע על מה שאתה רוצה, כי הוא יודע מתי מתאים לתת ומתי לא. הוא יודע גם מה הנזק שעלול להיגרם אם הוא ייתן או לא. תשאיר את ההחלטה בידו, אבל תהיה בטוח וברור שהוא שומע. הקדוש ברוך הוא שומע. איזה תפילות? שבוכים ומתפללים לפניו, שהזעקה היא אמיתית. משבעו אליו. משבע על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שומע. רבותיי, מה שלמדנו כרגע, נתתי לכם עכשיו כרטיס כניסה להיכלו של הקדוש ברוך הוא בכל יום, בכל רגע, עם נקודת האמת הפנימית, לבקש מה שאתם רוצים. אבל יש לי המלצה. אם תבקשו דברים בגשמיות, לא בטוח שתקבלו. אם תבקשו ברוחניות, בטוח שתקבלו. כל מה שמבקשים מהקדוש ברוך הוא ברוחניות מקבלים, ובתנאי שהוא יראה שאתה עושה את כל ההשתדלות להגיע למטרה שאתה מבקש, עד מקום שידך משגת, ומשם הקדוש ברוך הוא כבר ימשיך לך את הכל. זה צריך לדעת. השיעור לרפואתו של הילד יאיר בן אלה. רפואה שלמה. אז זאת אומרת, כל אדם מאיתנו צריך לדעת. רוחניות, מה אתה רוצה? אני רציתי פעם להפיץ 1,000 קלטות בחינם. זה היה חלום. ברוך השם זכיתי. ביקשתי באותו מעמד אחרי שעות שעמדתי בצמתים לחלק, של השנה הבאה, זה כל כך היה לא הגיוני, שביקשתי שבעוד שנה לפחות, אני אוכל לחלק 10,000. זכיתי שנה אחרי זה 10,000 לחלק בחינם. לחלק זה לא בעיה, צריך לגבות את הכסף גם של אנשים ולהדפיס, כן? לשנה אחרי זה ביקשתי 100,000, חצוף הייתי, וחילקתי 100,000. אחר כך ביקשתי מיליון, חילקתי מיליון, 10 מיליון, 10 מיליון, למעלה מ-20 מיליון, חוץ מ-130,000 סרטונים ביוטיוב שיש עכשיו, 130,000. ויש צפיות בסרטונים, 1.5 מיליון צפיות, 1,750,000, 400,000, 30,000, 28,000. תסתכלו שם, רואים את זה, זה לא אצלי בכיס, זה יוטיוב, זה כלל עולמי. כשרוצים ברוחניות, הקדוש ברוך הוא נותן בלי הגבלה. בלי הגבלה. עכשיו צאו ותחשבו, כל שעה שראו שידור שלי, כל דיסק ששמעו, כל קלטת, כל וידאו, אתם יודעים מה השכר? על כל מילה לפי הגאון מווילנה זה תרי"ג מצוות. בשעה כמה מדברים? 30 מיליון מצוות.
נו, תכפילו עכשיו מספר הקלטות, מספר הצפיות, כמה שעות, צאו וחשבו אם יש מספרים כאלה במחשב אסטרונומי. ומה רציתי בסך הכל? להגיד את דבר השם, זה הכל. הנה, עכשיו אני מדבר, יושבים פה אנשים, אבל לא יושבים רק פה, בכל העולם מסתכלים עליי עכשיו ושומעים, הנה, שידור ישיר. המצלמות האלה משדרות בשידור ישיר עכשיו בכל העולם כולו. נגמר פה השיעור, מיד זה עולה שידור חוזר ונשאר לנצח. והוא. הדברים שאמרתי פה יחזרו על עצמם אין סוף פעמים. וכמה אנשים התחזקו וכמה אנשים התפללו אחרת וכמה יבינו אחרת וכו' וכו'. איך זה דבר כזה? כי כשאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא לזכות את הרבים, להחזיר בתשובה, ואתה מבקש באמת ועושה כל שיש לאל ידך, הוא נותן! הוא נותן בגדול. אם היו שואלים אותי, אתה תסתפק באיזה מצב כלשהו שתגיד שפה אתה מיצית את יכולותיך וכוחותיך? אם היו אומרים לי את זה בהתחלה, יכול להיות שהייתי נוקף באיזה מספר כלשהו שהייתי אומר שזה היה בשבילי הישג. ברוך השם, טוב שלא שאלו אותי. כי לפי המושגים שלי בטח הייתי אומר מעט מאוד. והייתי חושב שזה הרבה. אתם יודעים, כשאני עשיתי את האצטדיון הראשון בטדי, חשבתי שזה חלום. החוצפה והעוז לעשות כזה דבר, שלא נעשה בעולם כזה דבר, כזה לכנס 25 אלף איש במקום אחד לשמוע דבר תורה, מבן אדם אחד, 3 שעות להחזיק קהל, זה חלום. אפשר להגיד שבמצב הזה כדאי היה לפרוש בשיא. אבל הקדוש ברוך הוא יש תוכניות, וכשאתה מבקש באמת הוא נותן, ולא יעזר שום דבר, גם אם יכניסו את אברהם לכבשן האש, הוא יוצא משם, נמרוד ימות, ואברהם ימשיך עד שיקים אומה שלמה שתעבוד את האלוקים ותכיר אותו. מי שמבקש על רוחניות מקבל, על גשמיות לא צריך לבקש. כי במילא כל האמצעים וכל הכלים שזקוקים להם כדי להפיץ רוחניות יהיו, אחרת איך אתה תפיץ רוחניות? אז לא ביקשנו על גשמיות, ביקשנו על רוחניות, והקדוש ברוך הוא הביא את האנשים שיעזרו בשביל שיהיה כלים לרוחניות. החלטנו לפני זמן קצר לעשות בית כנסת בקהילות פז. ברוך השם, תוך 5 חודשים סיימנו. עכשיו עושים רק פינישים. אבל בית כנסת לתפארה, משהו מדהים, אני לא יודע אם יש כאלה בתי כנסיות בעולם. צריך לראות את זה בחוש. בתמונות זה עוד לא אומר כלום. אבל הקדוש ברוך הוא נותן את הכלים עם הרוחניות. אז לכן, יהודים יקרים, יש לכם פה. אתם מדברים איתו כל הזמן בלי רשות. כשאתם באים לקדוש ברוך הוא ואומרים, השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך, תתכוונו לזה. כשאתם אומרים ברוך אתה, תדעו שהוא לפניך. ואם תבקש רציני, גם תקבל. אבל תדע מה לבקש. מה שהוא אוהב לשמוע. מה שהוא אוהב לשמוע. כשילד בא ואומר לאבא, אבא, אני רוצה לקנות ספר. האבא מבסוט. אבא, אני רוצה עוד מחברת. עוד מחברת של מה? לא, אני רוצה לכתוב תשובות ארוכות, לא תשובות קצת. פי, מחברת? וואי, וואי, וואי. איך הוא מבסוט. אבא, אני רוצה לקנות סקטים. של מה סקטים? לברוח רחוק מהבית. אז האבא ישר אומר, סכנה, סכנה, תעלו לחליק, ילך נקע, ילך פה, ילך שם, מתחילים מסע ומתן, כן לתת, לא לתת. אבל ספר, ספרים, ספרייה, ארון, על המקום, מחברות, עד סוף השנה תקבל מראש.
למה? זה האינטרס של האבא. תבקש מה שאבא רוצה, תקבל בגדול יותר מה שאתה מבקש. הם ספרים. אבל אם אתה רק כל הזמן דואג לעצמך, רק שנורר מאבא, רק לקחת מאבא דברים שאתה רוצה, ולאבא אתה לא מחזיר שום דבר, איזה חשק יהיה לו? הוא לא יענה לך. יגיע הזמן שהוא לא יענה לך. דבר עם אמא. אבל אם הוא רואה שינוי, מיד הוא חוזר אליך. מיד. רבותיי, יש לכם אפשרות רק בעולם הזה לבקש דברים רציניים ולזכות איתם לחיי העולם הבא. כי מה שתצאו מפה זה רק עם הדברים הרוחניים שעשיתם בימי חייכם. עם הגשמי לא תצאו כלום, כלום, כלום. שום דבר. לא תקחו כלום. ממש כלום. ממש כלום. אתם יודעים כמה נפטרו היום? המון אנשים. הם ידעו? לא כולם. הם לקחו משהו? לא. אפילו מברשת שיניים? לא. כלום. כלום. זהו. עטפו אותם בתוך תכריכים, תמנו אותם, סגרו, להתראות. איפה הלכו כל ה-70-80 שנה? נעלמו, התעדו. אין את הבן אדם, אין עם מי לדבר יותר. אפשר להזכיר אותו פה ושם, אם יש על מה. דוגמה טובה או שלילית. אבל עם מה הוא הלך? רק עם מה שהוא הכין. מה הכין? תורה ומצוות, אם יש לו אשריו, אין לו, הוא אבוד. ישאל אותו הקדוש ברוך הוא. יא אבני, נתתי לך 70 שנה, מה עשית? בוא ספר לי, בוא. מה עשית? מה יגיד? תגיד לי, למדת? איפה היה לי זמן? איפה היה לי זה? לא היה לך זמן? איך לא היה זמן? למה הוא עזב הכל והלך ללמוד בתורה שלי, שאמרתי לו, ימוס ספר התורה הזה מפיך והגית בו ימם בלילה? ולמה אתה הלכת כל היום לעבוד שיהיה לך אוכל? מה, אתה לא ראית שאני נתתי אוכל לג'וקים ולנמלים ולזבובים ולדבורים ולכולם נתתי אוכל? מה, חשבת שאני לא אתן לך אוכל? מה, אתה באמת חשבת שאתה הולך לעבודה ואתה מביא את האוכל? כשהיית חולה, מי הביא את האוכל? מי הביא את הרפואה? מי הביא את הישועה? מי נתן לך לחיות? מי מילא לך בטריה בלילה שיהיה לך כוח בבוקר? אתה? שמת את עצמך במטען? מאיפה יש לך את הכוחות? מה, שכחת? לא שמת לב? עיניים, ברור לך שיהיה. אוזניים, ברור לך שיש. אף, להריח, ודאי. שפתיים, דבר, בלי הפסקה. רק סנדוויץ' דאגת שאני לא אתן לך סנדוויץ'. זהו. כוחי ועוצם ידי, אני הולך לעבודה, נכנס לאוטו, נוסע, הלו, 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 סוגר עסקאות, מנג'ר, כל הכבוד. לצן קטן שלי. אדם שוכח את אלוקיו, שוכח, הוא לפניו, הוא לפניו, לפניו, ברוך אתה. ברוך אתה שהכל נהיה בדברו, ברוך אתה בורא פרי העץ, ברוך אתה בורא פרי אדמה, ברוך אתה מוציא לחם לארץ, ברוך אתה בורא פרי הגפן, ברוך אתה, אם לא אתה, מאיפה יש לנו משהו? כלום, אין, כלום. אז תבקש, תבקש מאבא, אבל תבקש ממנו דברים שאבא רוצה לשמוע, והוא ייתן, והוא ייתן, וייתן, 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 וייתן. ואין לו מגבלה לתת, והוא אף פעם לא אומר די. אף פעם הקדוש ברוך הוא אומר די. הוא אומר אפילו, תשמעו, תבחנו אותי נא בזאת, תנו לי מעשר, ותבחנו אותי בזאת, אם לא אני אמלא אתכם, עד שספתותיכם יבלו מלומר די, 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 די. אתם תגידו די. רק אם תיתן לי מעשר. מה זה מעשר? אני אתן לך 100, תתן לי עשירית. מי לא מוכן לקבל $1,000 בתנאי שיתן? $100. לא עסקה טובה?
אומר הקדוש ברוך הוא, תן לי מעשר ואני אתן לך עוד, עוד אלף. תן לי עוד עשר, תן לך עוד אלף. תתן לי חומש, אני אעשיר אותך. לא סומכים עליו אבל. קבלים את הכסף, שומרים. לא נותנים. אומר החפץ חיים, אם בן אדם רוצה שיהיה לו הרבה תבואה, אחרי שהוא קוצר אותה, והוא מוציא את כל הגרעינים, הוא חייב להחזיר חלק מהם לאדמה, אחרת איך יצמח לו. אומר הקדוש ברוך הוא, קיבלת את הכסף, מעשר תחזיר, שיצמח עוד פעם. לא, הוא לא רוצה לתת. הוא חושב שהוא הרוויח. הוא לא יודע שהוא הפסיד. מה הוא הפסיד? שהשם רצה לתת לו יותר ויותר ויותר, ואת זה הוא לא יקבל. רק מה שהוא השיג על ידי עמל והגיע, זה מה שיהיה לו, אבל ברכה לא יהיה לו. בקיצור, יהודים יקרים, אנחנו חיים במצב של רוטינה, הרגל. זורמים ככה, חיים זורמים, רגילים כבר שנים לאותה התנהגות, אותה התנהלות, ולא מתחדשים ולא מתבוננים ולא לוקחים ולא שמים על לב, וגם רואים אירועים קשים כאלה ואחרים, משפחות נמחקות מעל פני האדמה, כל מיני מקרים ואסונות שבן אדם היה צריך להיות מושפע, להשתנות, להבין שיד השם בזה. היום באה אישה ואמרה לי שהיא התחילה להתעורר בתקופה האחרונה. מי עורר אותה בתשובה? קרי. קרי. החרטות של קרי. ואם תלכו עם מי בקרי, ואני אלך עמכם בחמת קרי. אתם שומעים? אישה מזה שהיא רואה שבא מתווך אמריקאי, מדבר שטויות, והוא אומר ככה וככה, זה עורר אותה כבר לשוב בתשובה. זה סוף העולם. אתם שומעים? הידידים עוזרים לנו להתפטר מחצי מדינה. עוזרים לנו. תן להם, תן להם, אין דבר, תן להם. כאילו זה אמריקה. אם נגיד לאמריקה שיתנו רק את אוקלהומה, למי יתנו? למי יתנו? לאל-קאידה. והם יפסיקו ללחם אתכם. בשביל מה שילחמו אתכם אל-קאידה? תנו להם את אוקלהומה וחלס. הם יסכימו? לא יסכימו. אז בשביל מה לכם? הם המשיכו לעשות פיגועים ויהרגו אמריקאים ושגרירויות, ואתם תוציאו כל כך הרבה כסף ומיליארדים לחפש אותם ולצוטט להם ולרגל אחריהם ולעקוב אחריהם ולהפעיל את כל עולם ומלואו. בשביל מה? תן לו את אוקלהומה וסגור עניין, אנחנו נסדר לכם הסכם. שלח לכם את לבני, יתפל, הסכם, הסכם הדדי. פיצי מומחית בזה. אבל זהו, מה אתה יכול לצפות מידידים, לא? שהם עם חיוך יגידו שהם עושים לטובתך. שודד, נכנס אליך לרכב, לא רוצה לצאת. בא החבר שלך אומר, מה הבעיה? תן לו שני גלגלים, אתה שתם גלגלים. ותתגלגלו מפה. עצה של ידיד. אולי אתה תתרום לו מכונית ותשחרר אותו ממני? תן לו את אוקלהומה. קחו את הפלסטינים אצלכם. שיבה אלינו. קחו אותם אליכם. הרי כשאנחנו רוצים להוציא את הסודנים מפה, האמריקאים אומרים, לא יפה, מה אתם גרשים? ומה עושה רשות ההגירה שלהם? נותנת למישהו להיכנס? וואלק, עולם מעוות, הכל שקר, הכל רמאות. תגיד לי, אם יש לך ידידים כאלה, מה אתה צריך עוד אויבים? אז אם קרי התעוררה, היא חוזרת בתשובה. משהו טוב הוא עשה. אולי שימשיך להסתובב קצת. בכל אופן, יהודים יקרים, אנחנו כל כך קרובים לקדוש ברוך הוא, כל כך, אנחנו בני מלאכים, אנחנו הבנים שלו, בנים בכורי ישראל, אנחנו נברנו בצלם אלוקים.
בנים של הקדוש ברוך הוא, עם סגולה, ישראל אשר בך אתפאר, ממלכת כהנים, גוי קדוש, מה לא נאמר עלינו? בני אברהם, יצחק ויעקב, מה לא נאמר עלינו? יש לנו את הקרבה הכי גדולה, אבינו מלכנו, אלוהי ישראל. מה עוד? אז דבר איתי, אומר אבא שבשמיים, דבר איתי, פתחתי לך את השפתיים, דבר איתי, אבל מהלב, תפסיק לצפצף לי כמו עוף. עושה שלום ורומב, נו, קדיש. זהו. תרחד את ציבורה. איי, יש לך הזדמנות, דבר עם הקדוש ברוך הוא. נותן לך 3 פעמים ביום להיכנס. נראה שראש העיר פה ייתן לכם להיכנס 3 פעמים ביום אליו. ולבקש. ושהוא ייתן, נראה. הוא ביקר אתכם כל הזמן, לפני הבחירות. אהלן, וחיבוקים, ירד לשוק, ואכל עגבניות, והכל. אבל, אחרי שיושב בלשכה, אין מי שיראה אותו. אין, נגמר. ובורא עולם אומר, תבוא אליי, תבוא 3 פעמים ביום. 3 פעמים, דבר, תבקש, לא בקשה אחת. 19 בקשות. תתחיל, אם אתה חונן לאדם דעת, קודם כל תבקש ממני שכל, שאני אתן לך שכל. אני אתן לך, אם תבקש ברצינות. למה אתם לא רואים אחרי תפילה שפרטום בן אדם נהיה גאון? כי הוא לא ביקש ברצינות. אם היה מבקש ברצינות, היה גאון. מבקשים בריאות ורצים קופת חולים. אומרים לשם רפאנו, אושיענו ונבשע, ורצים קופת חולים. אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא רופא כל בשר ומפליא לעשות, מה אתה רץ קופת חולים? הגעתי קצת באיחור, אני מבקש מחילה. למה הגעתי באיחור? כי הייתי בניחום אבלים בצפת. נפטרה שם אישה יקרה בשם זמירה אשטר מנוחתה עדן. לפני 17 שנה גילו לה את המחלה. והיא התעקשה לא לטפל. הלכה רק לרבנים ומה שאמרו לה עשתה. ולא הסכימה טיפולים, כימותרפי לא נגע בה, לא כלום, שום דבר. החזיקה 17 שנה, בלי תרופות, בלי כלום, בלי שום דבר. כלום. עד שבתקופה האחרונה זה כבר היה, זהו. נגמר, מן השמיים קצבו עד כאן. והרופאים אמרו יום רביעי צריכה, זהו. להחזיקה עד יום שישי, ראש חודש אדר, ושלא יהיה חיבוט הקבר, ונפטרה. אישה שעשתה חסדים, בזיכוי הרבים, בהרצאות, ודאגה לאנשים, בשלום בית, וכל מיני דברים וכו' וכו'. שום דבר עם רופאים. עם המחלה 17 שנה, מי שורד 17 שנה עם המחלה? בלי תרופות. רק באמונה שלה בצדיקים, בחסדים, לקחת על עצמה עוד דבר ועוד דבר, ולפעול עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר ועוד דבר, וככה כל הזמן, בחיוכים, בשמחה, בסביבה, תמיד יש אהדה ואנשים ונשים והכל. מדהים. רפאנו, וירפא. אם אתה תרפא אותנו, נרפא. אם אתה לא תרפא אותנו, לא יעזור שום תרופה. מי שמאמין בזה, זוכה. מן הסתם, אם הייתה מטפלת, הייתה מסיימת הרבה לפני זה. רק מהתדבקות מחיידקים. 30-40% מתים בבתי חולים מהחיידקים, לא מהמחלות. וזה ברור וידוע, ולא משפרים את הסטריליזציה בבתי חולים בישראל. 2 הוריי מתו מחיידקים בתוך חודש בבית חולים. לא מהסיבה שהם נכנסו. אני מכיר יהודי זקן
שנכנס במצב של אבא שלי המנוע לבית חולים, ואמר תבריחו אותי מפה, אם לא אני אמות פה. הבריחו אותו, הוא חי כבר 5 שנים אחרי זה. החיידק נדבק למישהו אחר, לא. מי שמאמין ובוטח בשם, אשרה ואשרה חלקו. לנצל כל יום, רבותיי, יש לנו ימים, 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 ימים. אם הייתם רואים מול הפנים שלכם שעון חול, לא של סאונה, 15 דקות, שעון חול של החיים, ורואים איך כל רגע יורד לכם מהחיים, הייתם נכנסים ללחץ, ורצים לבתי כנסת, בתי מדרש, לאסוף כמה שיותר מצוות, כי עוד מעט זה נגמר, עוד מעט זה נגמר. אם הייתם רואים את זה בעיניים, איך נגמר החול, החיים, הייתם מתנהגים אחרת, אתם לא רואים את זה, אתם חושבים שתחיו לאלפי דורות, יש לכם עוד תוכניות, יש לכם זה. היה לי חבר גרמני מגרמניה, היה כופר, אבא שלו ציבה שקברו אותו בבית קברות של גויים, ניצול שואה, ככה הוא גדל. והתחיל לחזור, שהכיר אותי, התחיל לחזור בתשובה, והתחיל לקבל על עצמו מצוות וכו' וכו'. ורצה לעשות כל מיני עסקים ופה ושם, ותוכניות יפות כאלה ואחרות. הכרתי אותו שלא היה לו סוכרת. היה אוכל בלי עין הרע, היה אדם עמיד, היה לו 3-4 בתי מלון. נו, פעם עשיתי לו בדיקה, ברוך השם, 95, מצוין. אחרי כמה חודשים הוא מצלצל לי, אומר, תשמע, בואי נה, אני לא יודע מה קרה. הרגשתי חולשה, לקחו אותי לבית חולים, בדקו אותי 600. לא היה לי אף פעם, אתה יודע שלא היה לי אף פעם. 600. נתנו לו זריקות ופה ושם, ושחררו אותו. לא עלו על מה זה. אבל אחרי החודש עוד פעם הוא בעל בית חולים, והתגלה שיש לו סרטן בלבלב. בגלל זה, היה לו את הכמות הזאת. 30 שנה בן אדם נפטר. הוא היה מחובר לשקצה. נפטר והיא קיבלה את כל 4 בתי המלון, לא הצליח ולא הספיק אפילו לעשות זכות במה שהיה לו. וכמה היה תורח לעשות ככה ולחסוך ככה ולהביא פועלים כאלה וכאלה ולחסוך ולעשות קומבינות. סיפר לי איך הוא בנה את זה, ואיך הוא עשה את זה, ואיך הוא התחכם על הרשויות, ואיך הוא עשה... אפילו את המים של המסגנים הוא מחזר. ואת כל זה הוא חסך לשקצה. נפטר והיא לקחה 4. אדם לא יודע איתו מתי. כל יום שזכית למלא אותו בתוכן רוחני, הרווחת רווח גדול, אתה עשיר שאין כדוגמתך. כל יום שעבר עליך ולא ניצלת, אתה מת ומתאבד. כי נתנו לך חיים ואיבדת אותם. אין אבדה כאבדת הזמן. אם אדם מאבד זמן, הוא איבד את החיים. למי שיש שאלות, בבקשה. ערב טוב, שלום, קוראים לי ניר אלפיליה. יש לי כמה שאלות בנושא האישי שלי. היה לי שינוי בחיים שהתחיל לי בגיל 19 בערך. לפני זה היה לי, התחשמלתי מאוד חזק,
הצלחתי ללחץ מההתחשמלות הזאת, עפתי בערך איזה 10-12 מטרים. אחרי ההתחשמלות התחילו לי דברים אחרים לקרות לי. חלומות שונים, כל מיני הרגשות, איך נקרא לזה, תחושות בטן, הייתי יכול לזהות דברים שיקרו לי, וקרו. אני רוצה לדעת אם זה קשור איכשהו לשם, או שזה קשור לאיזה כוח אחר מעבר, כי קרו דברים בעולם גם כמו הנושא שלי, ולגויים. אז אמרתי אולי שאת מכוונת מעבר לשם אלוהים. יש כאלה שמספרים סיפור דומה לשלך, שאחרי מכת חשמל הם פתאום רואים ושומעים ומבינים ויודעים ומדברים איתם ומגלים להם וכולי, ועושים איזה ביזנס. ברוב המקרים זה חרטה ברטה. אבל כשאדם יהיה לו תחושות כאלה ואחרות, יכול להיות שאדם עובר איזה מצב כלשהו בחיים, וזה לא דווקא חשמל, זה יכול להיות איזה זעזוע, איזה תאונה, איזה משהו ופה ושם, ודפוסי החשיבה, ההתנהגות שלו, השתנו בהתאם, והוא לא מודע לזה אפילו. לפני מספר ימים התאבד קצין במשטרה, בגלל שהוא לא יכול היה לשאת את המראות שהוא ראה בתאונות שהוא היה צריך לטפל בהן. אז אצלו זה השפיע בצורה כזאת, אצל אחרים זה אחרת. אבל כל דבר שאדם עובר בחיים, באיזה שינוי קיצוני כלשהו, יכול להשאיל לו רשמים כאלה ואחרים. וזה לא מכוון בדווקא כמו שאתה מנסה לומר. אבל ודאי שההתחשמלות הייתה מכוונת. אני בטוח שהכל, אין שום דבר במקרה. אני לא כל כך מאמין גדול בקטע של מצוות, דברים כאלו, אבל אני מאמין גדול בשם יתברך. השאלה שלי, אני גם נפחתי להיות טבעוני. זה לא אוכל בשר, לא אוכל חלב. ואני מרגיש את זה על עצמי, אכן, גם בדיקות דם שעשיתי לפני, וגם היום, אחרי שנתיים, שזה שמיים וארץ לבריאות הגוף. זה גם נותן שלווה פנימית, ודעתי, יותר התחברות גם לשם, כי אין לך תומה ויצרים אחרים שאתה אוכל מהחיות ודברים כאלה. בנוסף לכל... אין תומה מהחיות אם אוכלים אותם בכשרות? כן, אבל בנוסף לאיך שמגדלים אותם... אבל יכול להיות תומה מירקות אם אתה לא מעשר ומפריש. לא, אני עושה את זה. בסדר. אז שאלה אם זה נכון לעשות, כי יש כאלה... אם אתה יכול לחיות על מים, זה הכי טוב. לא, אני רואה את זה בתור בריאות. יש אחד אמרו במזרח הרחוק שהוא לא אוכל כבר 90 שנה. אני שואל אם זה נכון, כי... אני אומר לך, נו. לא, השאלה אם זה נכון. כמה שפחות תאכל, אני מסביר לך. יכול לפי דעת, זה בסדר? כמה שתאכל פחות, יותר טוב. העיקר שתחזיק ולא תהיה כמו הגמל ההוא, שאמרו שאם היה נשאר עוד... זה היה יכול לחיות בלי לאכול חיטה. אז זה לא סותר איכשהו את הדת? לא, זה לא סותר. אתה יכול גם לא לאכול, הסברתי לך. רק בשבת, רק בשבת חייבים. לא, לא. אז זה רציני, זה בסדר לפי דת גם. כן, רק בשבת חייבים לאכול. מה, דת ובשר? מה? כביכול בשר? עונג שבת. לא, זה הוויכוח שהיה לי עם אוריי. לא צריך להתווכח, צריך לאכול. אין לנצח בוויכוח. כן. מצווה לאכול חמין ולהשמין. אוקיי, אז תודה רבה. תהיה בריא. כן, שאלה. יש לי יותר בקשה מכבודו. כן. שמי שלמה, אני גר פה בנהריה, מרחק של 100 מטר מהבית כנסת. אני אדם יהודי, מאמין, דתי, אשתי דתייה, הכל טוב, יפה, ילדים שלי, הכל. לצערי עברתי ניתוח בעין בצד ימין לפני שבועיים ואני לא רואה אותו בעין. אולי כבודו יכול לתת לי איזה משברך או ברכה שאלוהים יעזור. אתה מוכן לגדל זקן? לא, אני, לגדל זקן לא. מה לא? אז איך אתה רוצה שאני אברך אותך? מה הקשר לזקן? אתה לא מבין בזה, אני מבין בזה. גדל זקן ואני אתפלל לך על העין. בלי זקן לא הולך. יותר טוב שתראה בעין את הזקן, מה שלא תראה את הגילוח. תשמע מה שאני אומר. תנסה מה שאני אומר. אתה יכול לעשות משברך מה שנקרא. עם זקן. עם זקן תחכה עוד הרבה שנים. לא, אני אתחיל עכשיו. עוד לפני שיגדל.
אבל אתה תתחייב שאתה מגדל זקן. קשה לי להתחייב. מה זה קשה? זה יותר קל, אתה לא צריך לגלח בבוקר, לא בחורף, אתה לא נוגע בכלום, אתה גודל, אתה תהיה רציני, עוד יגידו לך כבוד הרב, שאלו אותך שאלות. לא רוצה להיות רב. מה? אז אל תענה להם. מה? אל תענה. אבל לפחות יפנו אליך. רוצה כבודו לברך? אמרתי לך, אתה רוצה זכות, צריך זכות. הברכה צריכה לשרות על זכות. אם אתה מקבל עליך לזכות במצוות זקן, אז בזכות הזאת אני יכול לברך שזה יפעל. לא, בזקן לא יודע, לא מתחייב. טוב, אני יש לי טלפון, אם אתה תרצה... אני אדם מאמין, דתי, הולך בכנסת, ומתפלל... עם מה אתה מתגלח? אני מתגלח עם מכונה כמו כולם. עם מכונה? איזה מכונה? עכשיו יש לי בעיה עם מכונת גילוח. נשרפה לי, אז התגלחתי עם סכין רגיל. אתה מבין? עברת על 5 פעמים בגילוח, כאילו אכלת 5 פעמים חזיר. ואתה אומר, אני דתי. 5 פעמים חזיר. אבל גם במכונת גילוח יש לה סכין כזאת שמסתובבת. נכון, זה גם לא חלק. אז מה עושים? מגדלים זקן. בשבילי. אתה כבר לא צריך לחפש אישה, אתה נשוי, יש לך נכדים. טוב. מישהו רוצה לשאול, בבקשה. תודה. כן, שאלה נוספת. תן לו. ערב טוב, כבוד הרב. באמת שהשם ישמור, יאיר חמך בטוב ושנותיך בנעימים. אמן. כמו שאתה עושה למען עם ישראל, ומשמח אלוקים ואדם, ומחזק אותנו הרבה. השם יזכה אותך בעזרת השם לנחת וקדושה, מכל תלמידיך יוצאיך לצאיך בעזרת השם. עוד כל הצדיקים והחסידים. אני, שמי אליהו חי, זכיתי לדבר עם הרב לפני כמה ימים, ואני תמיד אשמח לקבל מהרב ברכה ולפואת הנפש והגוף. כי צדיק עוזר והשם מקיים, ואני מאוד מאוד אשמח, אני אברך שלומד בבית מדרש, איך אמר הרב, ואני עבדה דקות שבריחו, זה השאיפה שלי, ואני מזכה את הרבים ששיעור לבעלי בתים כל יום, ולנוער חילוני, פעם בשבוע, באזור הקריות. אשתי למדה הוראה, ואיך אומר הרב, אם השם לא גוזר, אז לא יעזור שום דבר. ומחפש את עבודה בהיתר, לא המקומות שרוצים שתשים פאה וכל מיני שתיות כאלה, או מקומות כאילו שיש שם חוסר של צניעות, שיש זה מנהל מעליה, היא לא רוצה את זה. היא רוצה עבודה בהיתר, שלא יכולה לעסוק בעבודת הקודש בשום תרדה בעזרת השם, שיהיה לרוחניות. אז אמרתי לאשתי שהיא שחררה אותי לבוא לפה היום, היא מחכה עכשיו בבית, היא השתעממת לבד, אבל אמרתי, אני הולך לצדיק, לבקש ברכה מכבוד הרב, אז שהרב ייתן לברכה שיהיה לעבודה בהיתר, וכמו שהרב הכי... יודע לברך שמה שהכי טוב לרוחניות, שאני אוכל לשקוד על התורה ולזכות את הרבים. זה מה שאני מבקש. שאשתך תלמד חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה 3 חודשים רצוף. אתה תלמד שעתיים בתענית דיבור 3 חודשים רצוף. אני התחלתי כבר את ה... בעזרת השם. מה השם שלה? ציפי בת יהודית. ציפי בת יהודית. זה שם מלא ציפי? זה השם, הסיפור, השם ציפור, הסבתא שלה. וכיוון שסבתא שלה עברה איסורים, אז כאילו זה סוג כזה ציפי, זה כאילו השם זה. כדאי לשאול את הרב קניבסקי אם לקרוא ככה. בעזרת השם. ציפור הציפי, בת? יהודית. יהודית, השם יזכה אותה בעזרת השם למצוא עבודה כשרה ללא שום תקלה. אמן. וגם הרבים אפשרי, ומחר רפואת הנפש והגוף. רפואת הנפש והגוף מהרה, ותשקוד על התורה תמיד בשמחה. אמן. לכן למור. כן, שאלה נוספת. תן לגברת שם. שלום, כבוד הרב. שלום. אני גם דיברתי בהרצאה הקודמת שהייתה בנהריה, שהייתה לרפואת הבן שלי. רק להזכיר, מדובר בילד בן 6 שחולה במחלה. ואני רוצה לספר שיום אחרי ההרצאה, הילד... הפסיק להקיא, הוא קם על הרגליים והלך, והייתה לו תקופה מאוד מאוד טובה. לאחרונה יש החמרה שוב במצב, אנחנו באים לפה בדיוק מבית חולים,
השתתק לו צד ימין של הפנים, גם עצב בגלגל העין, גם הוא השתתק. אין מה לעשות. רציתי לשאול אם הרב יוכל לברך אותו בשנית. מה ביקשתי מכם בפעם הקודמת? 29 אנשים קיבלו על עצמם תענית למשך 40 יום. אני קיבלתי על עצמי חצי שעה לימוד תורה, ובא לי גם. ומה יש לו היום, את אומרת? יש לו גידול ממאיר בגזע המוח. הפנים, חצי פנים, צד ימין השתתק לחלוטין. גם עצב בגלגל העין, כך שהוא לא יכול לסגור לחלוטין את העין, ויש חשש לעיוורון, אז אנחנו מטפלים מדי יום רק בעין, זה מה שנשאר לעשות. בשבוע הבא, ביום חמישי, בעזרת השם, יש לנו MRI נוסף כדי להעריך את המצב. היום פנתה אלינו פרופסורית ואמרה, אני מוכנה לנסות עליו משהו, אבל אני אכן, אף אחד לא ניסה את זה בעולם. אז אני מראש מבטרת שהבן שלי ישפה ניסיונו. כמה זמן עבר מההרצאה הקודמת? 5 חודשים, נחשבת ב-1 באוקטובר. טוב, בואו נבקש מהציבור את העזרה. לא הרבה נבקש הפעם, כי קיבלו בפעם הקודמת הרבה. נשתדל להחזיק את המצב. מי מוכן ללמוד במשך חודש ימים? 2 הלכות כל יום לרפואת הילד, שירים את היד, במשך חודש ימים. 2 הלכות, איזה שרוצים, 2 הלכות. להרים את היד גבוה, גבוה. יופי. מה שמו של הילד? יאיר בן אלה איילה. יאיר בן? אלה איילה. לאה איילה. לא, אלה איילה. לא הבנתי. יאיר בן אלה איילה. השם ירפא אותו ברפואה שלמה מהרה, ויעתיק את המחלה ממנו לשונאי ישראל, ובעזרת השם יצא לחיים טובים ולשלום, בריא ושלם. שיהיה בשורות טובות. תודה, כבוד. לפני כמה זמן הייתי בהרצאה אחרת, וגם הייתה מישהי שמה שלחה לי אס-אמס, אז אני אומר את זה בשביל לעשות קידוש השם. אמא שלי כבר 1.5 שנים אחרי אירוע מוחי חזק במיוחד, חצי גוף משותק, ולא דיברה בכלל. ארגנו הרצאה שלך וביקשתי ממך לברך אותה. אתה אמרת שתשים כיסוי ראש, ואני לקחתי ממך ושמתי לה על הראש. יום אחרי ההרצאה אירע הנס. היא התקשרה אליי וביקשה אותי מבעלי. הייתי עמומה ושמחתי. ידעתי שהשם עשה איתי נס, וידעתי שאתה שליח לכך ההוכחה. השתבח שמו לעד הרב, שמחים שיש אותך וכו' וכו' וכו'. יש פה תמונה של האישה. אתה יכול לכוון מצלמה? זאת האישה ששמה את הכיסוי ראש, כן, אחרי יום היא התעוררה והתחילה לדבר. בקיצור, אם עושים את רצון השם כמו שהשם רוצה, הקדוש ברוך הוא שומע, אמרתי לכם, וכדאי, אני אומר לכם, גם לגדל זקן. כן. כן, אתה רוצה לדבר? מי רוצה לדבר? הנה היהודי שמה, תן לו. רציתי לשאול, אומרים שלפני שתבוא הגאולה יהיו הרבה צרות על מדינת ישראל. זה לא מספיק צרות בשביל שתבוא הגאולה? זה עוד לא התחיל. זה רק החימום מסביב. זה המדורה מתלקחת מסביב עכשיו. כולם הורגים את כולם מסביב. ואנחנו בתוך המדורה. עוד לא הגיע האש אלינו. אבל זה בדרך. תודה רבה. יש 170 אלף טילים מדויקים, מכוונים לישראל. רק שתדע, ברגע זה יתחיל, זיקוקי דינור. שאלה אחרונה. כן, תן לגברת שמה, לפנים.
כבוד הרב, יש לי אח יחיד, ההורים שלי נפטרו, והוא נמצא בקנדה עם כל המשפחה שלו. הם עזבו אחד-אחד, הוא בעין רואה, ועכשיו הוא לא יכול לחזור, כי יש לו שם את כל הנכדים והילדים. והייתי מבקשת שהרב יברך אותו, שיחזור בתשובה ושיחזור לארץ עם כל המשפחה. את מוכנה ללמוד חצי שעה כל יום שערי תשובה של רבנו יונה, 3 חודשים? כן, כן. מה השם שלו? יעקב שמחה בן ליבה נחמה. יעקב שמחה בן ליבה לחנה. השם... נחמה. השם יזכה אותו בעזרת השם. שיעלה לארץ הקודש מהרה מסיבות טובות. אמן. תהי בריאה. תודה רבה כבוד הרב. אתה בטוח שאתה רוצה לדבר? ברכה תגיד, אני אברך אותך. אשתו סיימה את התנ"ך, כן, מה השם? מירי זה השם מלא? מירי בצימה תזכה, בעזרת השם נברך, לכל טוב וברכה, זרע חיים קיים, לידה קלה, הצלחה, בריאות, ישועה, יישוב טוב, בארצנו הקדושה, ושלום בית תמיד. אמין בנאמן, אמן כן יהי רצון. ברוכים תהיו לשם, השם יברך אתכם בכל מלדמתה. מי שרוצה ציציות, בבקשה.